שלום לכולם, תודה רבה לצופים, לצופות ולצוות, ליעל ולרחל, וגם לנוכחים פה שמשתתפים בפאנל מדע ותודעה. הם יעבירו מסר במשך של 5 דקות 55. שלום לכולם. יעל, שומעים את הרעש שם, סליחה. אז יש לנו פה 3 מרצים שיעבירו מסר במשך 5 דקות 55 שניות, ומרצים מעניינים, מרתקים. רן אררד יתחיל, והנושא שלו יהיה על הורדת מקדם האגו. דוקטור היילי, תדבר על, יש לה דוקטורט בחינוך, והיא תדבר על רגשות כגשר לחיים. רגשות כמובן זה מנוע מאוד מאוד חשוב בשביל לתמרן את התודעה ולהגיע מאוד מאוד עמוק. לסיום יש לנו הרצאה מרתקת של סניר הדרי, הוא ידבר על המדע של המילניום הבא, ואני מבטיח לכם הרצאה מרתקת עם הפתעות, אני אשאיר את ההפתעות בשבילו. אז אנחנו נתחיל עם רן שהוא פיזיקאי ויזם ועוד הרבה דברים ומטפל, ורן הבמה שלך, בבקשה. ערב טוב ותודה רבה על ההזדמנות. אני רק אוהב לדייק, אז אני לא פיזיקאי, אני מורה לפיזיקה ומאוד אוהב פיזיקה. ואני הולך לדבר על נושא שמרתק אותי כבר מעל עשור, זה מדע ותודעה ומודלים של תודעה, וגם אני אזכיר מושג שאני המצאתי, ואני מקווה שבעתיד יהיה יותר מפורסם, שנקרא מקדם האגו. אבל דבר ראשון אני מאוד הייתי רוצה שניקח יחד כמה נשימות בשביל להוריד את מקדם האגו, לפחות את שלי, אולי גם את שלכם. אז לפי ההנחיה שלי, בבקשה, שאיפה, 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 ועוד פעם אחרונה. אוקיי. עכשיו אני מרגיש הרבה יותר בשל להעביר את המסרים. אז קודם כל, מדע ותודעה זה קונספט לא מובן מאליו, זה כמעט אוקסימורון, מדע ותודעה. מדע הוא גשמי, מדיד, שכלתני, לינארי, ותודעה בסופו של דבר זה בדיוק הקצה השני של הקיום. תודעה בעיניי זה כמו בצל, אז כן, יש את הקליפה, שאותה כן אפשר לחקור עם כל מיני מכשירים ולמדוד ולפתח תיאוריות. אבל ברגע שמתחילים קצת להעמיק פנימה, הדברים נהיים יותר ויותר בלתי מדידים, בלתי מובנים, ובשלב מסוים הם כבר נשגבים מבינתנו, כי המגבלה הכי גדולה שלנו בהבנת התודעה זה זה שאנחנו בני אדם, ולא חשוב כמה אנחנו חכמים ויש תקציבים ומכשירים, אנחנו מוגבלים על ידי המיינד והחושים. אז לכן תודעה ברובה לנצח תישאר קצת ארטילאית. ומה זה בכלל תודעה? אומרים בבודהיזם הטיבטי שאין הגדרה לתודעה, ואני יכול להבין את זה, כי זה דבר שכל כך הולך ומתרחב ומתרחב ונהיה מסתורי, ולהגדיר את זה זה לקחת הכל ולנסות לדחוס לאיזה רובריקה ולנסות להבין במוח הקודח והשאפתני שלנו. אז בואו ניקח עוד שאיפה. ובכל זאת, אני מאמין שאנחנו כבני אדם אמורים בהדרגה לפתח מודלים לתודעה. זה משהו שאני עושה כבר מעל עשור, מקווה שבעתיד המודלים שלי גם יתפרסמו. אני בכל אופן מאמין בהם. והמושג הכי בסיסי, אחד מתוך רבים אצלי במודל, זה מקדם האגו. והרעיון הוא כזה: אנחנו בנויים באופן בסיסי משתי תודעות. יש לנו את התודעה הרוחנית. לפני שנולדנו ואחרי שנעזוב את הגוף, נהיה כל כולנו בתודעה רוחנית. כלומר, מקדם האגו יהיה 0. כשאנחנו נולדים, אנחנו מקבלים איזו קובייה, וזה הדימוי שלי, שיש בה מחשבות ורגשות ודעות וחוויות והצמדויות ותשוקות וסלידות. הקובייה הזאת היא התודעה הגשמית, האגו. עכשיו, היא מאוד שונה אצל אדם א' או אדם ב', וגם אצל כל אדם מקדם האגו. עכשיו, מה זה מקדם האגו? זה בכל רגע נתון יש פרופורציה בין התודעה הרוחנית והגשמית.
ככל שאנחנו יותר בתודעה הגשמית, כלומר ככל שמקדם האגו יותר גבוה, אז ככה אנחנו יותר דעתנים, רדופי רגשות, מותנים, משהו נוקשה בנו, הרבה יותר צפויים, הרבה יותר קל לנבא מה יהיה המחשבות והרגשות שלנו בעתיד, והרבה פחות בחירה חופשית, והרבה יותר סבל. מקדם האגו הוא מדד גם לסבל. שאיפה? כשאנחנו מוצאים דרכים להוריד את מקדם האגו, זה יכול להיות בין היתר בעזרת נשימות כאלה, יש עוד עשרות כלים אחרים. אנחנו נהיים יותר גמישים, פתוחים לדעות חדשות, פתוחים לשינוי הדעה, יותר זורמים, חיים בהרמוניה עם הקיום, ובין היתר יש לנו דבר קסום שנקרא בחירה חופשית. שאיפה? כי ככל שמקדם האגו גבוה, אנחנו כמו מכונה, אנחנו פועלים על אוטומט. ברגע שהאדם נמצא באיזו הצפה רגשית, או שהוא מאוד מאוד דעתן, כמעט אין לו יכולת בחירה, הוא פועל כמו רובוט. ברגע שאנחנו חוזרים לאדמה, לסנטר, לנשימה החופשית, ובואו ניקח עוד שאיפה, ככל שמקדם האגו יורד, אז יש לנו הזדמנות לבחירה חופשית. זאת אומרת שיש לנו הזדמנות לבחור בחירות עמוקות, משמעותיות, שיתרמו להמשך ההתפתחות שלנו, ויביאו בהדרגה עוד ועוד טוב לעולם. בסופו של דבר זו המטרה. לרדת בסולם הסבל, להגשים את עצמנו, ולעשות טוב. שאיפה? שאיפה? תודה רבה על ההזדמנות. נהניתי. שאיפה? תודה רבה רן, מרתק. אני חושב שדיברת ממש רק על קצה המזלג, אני יודע שאתה עושה דברים הרבה יותר מעניינים, אז אני מקווה שנחזור לזה גם בשלב השאלות ונרחיב. אנחנו עוברים עכשיו לדוקטור היילי רוזנבלום, שתדבר על נושא מרתק של רגשות כגשר לחיים, אז הבמה שלך היילי. תודה רבה, ובהמשך לרן, תודה על הנשימות, כי הכנת את הרקע לקראת הדברים שאני אביא. אז אני מבקשת, תוך כדי שאתם מקשיבים לי, תקשיבו לא רק מהמחשבה, אלא תקשיבו גם מהלב, איזה תחושות פיזיות מתעוררות בכם כשאני אדבר על המסר שאני מביאה, ואיזה רגשות זה מעורר בכם. אוקיי? רגשות נעימים, רגשות לא נעימים. תנו תשומת לב כמו שנתנו לנשימה, ואנחנו כבר מבושלים עם הנשימה עם רן, אל הרגשות שהדברים שלי מדברים אליכם, אל הלב, כי אני מדברת מהלב. אז אני באה מתחום ההוראה, הטיפול והשיקום. 3 תחומים שהחוט המקשר ביניהם הוא הממד הרגשי. המקום של רגשות בהכשרה המקצועית וביישום הלכה למעשה, זה המוקד שאליו אני מתייחסת, כאשר המקום הרגשי הוא לא המקום שאנחנו רגילים ביום יום לדבר עליו, ויש גם לא אחת מגבלות פנימיות או חיצוניות, סטיגמה, ולכן האומנות, מכיוון שהיא ערוץ ביטוי טבעי וראשוני של אדם, יכולה להיות בעצם גשר להקשבה והבעה של רגשות. באומנות אני מתכוונת לכל סוגי האומנות. זה יכול להיות מוזיקה, וזה יכול להיות צילום ותיאטרון וכתיבה יצירתית, אומנות פלסטית, תנועה, ריקוד, כל דבר שבאמצעותו
אנחנו מבטאים את עצמנו מעבר למימד המילולי. אז המסר שאני מביאה הערב הוא הצורך להתמקד ולקדם את המקום של רגשות, בהכשרה מקצועית של אנשי מקצוע בתחום של חינוך, של טיפול ורפואה. כל אדם שעובד עם עוד אדם אחר, הידע שהוא רוכש צריך להיות קודם כל מבוסס על המקום הרגשי שלו כאדם, כדי לאפשר לו לראות את הרגשות שבאדם האחר. כלומר, אני בעצם באה אל התלמיד, או אל המטופל, או אל הסטודנטים שלי, מהלב. כמובן שעם ידע, אבל ידע של דוקטור גוגל ועוד דוקטורים מהסוג, הוא ממד אחד רק. ולכן מאוד חשוב שמתוך ההיכרות שלי את עצמי, של איש המקצוע, מתוך מודעות לעצמית, מודעות למשמעות של העשייה שלי, למען התפתחות האחר, כן? אם אני מלמדת איזשהו תחום, אני תמיד צריכה לשאול את עצמי, מה זה יעורר אצל התלמיד? מה זה מעורר אצלי? לאן זה לוקח אותי? ולא רק שהוא ידע, אלא איפה זה יפתח אותו. יש משפט מאוד יפה שאומרים שאולי ריצ'רד באך אמר את זה, we teach what we are and not what we know. זאת אומרת, אנחנו בעצם מלמדים או מטפלים או מקנים לאחרים את הדרך, לא דרך הידע שלנו בלבד, אלא דרך what we are. אז אם אני מודעת לעולם הרגשי שלי, ויודעת לבטא, יודעת להתייחס אל הממד הזה אצלי ואצל האחר, הרי שאני אבוא אל ההוראה, אל ההכשרה המקצועית, ממקום הוליסטי, ממקום שלם. יש את הידע ויש את המודעות, למי אני ומה אני מביאה. לכן תוכנית ההכשרה של מעגלי הלב שאני פיתחתי עבור אנשי מקצוע בחינוך, בטיפול ובשיקום, התוכנית הזו מעגלי הלב מתמקדת על התפתחות רגשית אישית, שמאפשרת לאדם, לאיש המקצוע, לראות את העולם הרגשי של האדם האחר. וכאן לאומנות יש מקום חשוב, כי זה, כמו שאמרתי בהתחלה, בעצם ערוץ טבעי וגשר ממש אל העולם הרגשי. ולכל אדם יש את הדרך הייחודית שהוא מבטא את עצמו, אחד באמת דרך מילים, ואחד דרך כתיבה, ואחד דרך מוזיקה, ואחד דרך צילום, וככל שאני כאיש מקצוע עם יכולת לגעת בכל התחומים, אני מאפשרת לאדם שממולי לבטא את עצמו, את הייחודיות שלו. אז את הגישה הזו, את הרוח של הגישה הזו, אנחנו מיישמים במרכז האקדמי לוינסקי וינגייט, במסגרת התוכנית להכשרת מטפלים בתנועה ואומנויות, במסגרת תוכנית של שיקום הוליסטי לאנשים שהם זכאי סל שיקום ויש להם מוגבלות, אבל הם לומדים ביחד עם אנשים ללא מוגבלות, כי האומנות מאפשרת להיות קהילה אחת ביחד. ורק השבוע כדוגמה היה לנו כנס גדול בנושא של יום האומנות כזיכוך הנפש באמצעות האומנות בעין הסערה, ועלו על הבמה הסטודנטים שלנו עם הסטודנטים מארגון אלווין, שבעצם הם מוגדרים כאנשים שהם זכאי סל שיקום. ויש לנו גם את המרכז לטיפול רגשי שמבטא, מממש את הרוח הזו. אנחנו מקיימים יוזמות מאוד מאוד מרגשות, למשל בימי המלחמה הקודמים, ואנחנו הולכים לעשות את זה גם עכשיו, ערכנו משפחות, ילדים, תלמידים, אצלנו במכללה, ונתנו להם לבטא את הרגשות של הטראומה, של כל מה שהם חוו באמצעים של כל האומנויות. אני מבינה שהזמן כבר מתקרב, אני אסיים שמבחינתי זאת עשייה של משמעות ערכית למען האדם באשר הוא, ובניית קהילה עם אור ותקווה לעתיד של אחדות, חיבור ואור בכל מעגלי הלב. אנחנו רואים איך המדינה, אנחנו כולנו בסערה, ומאוד מאוד חשוב שיהיה כלי, שיהיה ערוץ לפתח. משפט אחרון, הרוח הזו פיתחה אצלי את מודל המורה החדש, שקשוב מהלב ולא מהידע שלו,
ויוצר שילוב ואיזון אינטגרטיבי, לראות את האדם כהוליסטי. אני מקווה שתוך כדי שדיברתי, התעוררו בכם אסוציאציות, מחשבות על עצמכם כתלמידים, על עצמכם בתהליך ההכשרה שלכם כאנשי מקצוע, ועל המטופלים שלכם. אם יש לי עוד חצי דקה, אני רוצה לתת דוגמה של סיפור קטן. אם לא, אפשר לקרוא את זה בספר שנקרא רגשות בהוראה ובניהול בית ספר. צוות של חוקרים חקרנו את ההשפעה של רגשות על תלמידים באקדמיה שיבואו אל השטח ויפגשו את התלמידים מגיל הגן ומעלה. אז תודה רבה וערב טוב. תודה רבה להיילי. רגשות כמובן זה דבר מאוד מאוד חשוב, וכל הכבוד על הגישה החדשנית. אנחנו נחזור אלייך בשלב השאלות ונוכל גם להרחיב. אנחנו עוברים עכשיו להרצאה של שניר הדרי, הרצאה מרתקת על המדע של המילניום הבא, וכאמור הבטחתי לכם הפתעות, ואני בטוח שההרצאה תהיה מרתקת ומעניינת. אז שניר בבקשה. טוב, אז שלום לכולם ותודה על ההזדמנות. שמי שניר הדרי ואני בין שאר עיסוקיי הרבים, אני גם מנהל קהילה ברשתות החברתיות שנקראת מפגשים מהסוג החמישי בישראל, אולי נדבר עליה אחרי זה. היום אני רוצה לדבר איתכם בעצם על המדע של המילניום הבא. כשאנחנו מנסים בעצם להבין את הממדים העמוקים של התודעה האנושית, אנחנו מוצאים את עצמנו במחקר של כל מיני תופעות בלתי מוסברות. ואני רוצה להפגיש אתכם עם עבודה חלוצית של הרבה מאוד, כמה חוקרים שהעזו לצאת מגבולות המדע המקובלים, וגילו כל מיני תובנות יוצאות דופן על טבע התודעה, על תקשורת טלפתית, והשפעה של תודעה על החומר, שמהן עולה שבעצם המדע החשוב ביותר של 1000 השנים הבאות, יהיה מדע התודעה. אז ברשותכם, אני אשתף את המסך כדי שגם תבינו קצת על מה אני מדבר, ונציג לכם, תוך כדי שאני מדבר את הדברים. וויליאם בראוד, שהוא היה דמות חלוצית בתחום הפסיכולוגיה, הוא הקדיש את הקריירה שלו לחקור תופעות חריגות ויוצאות דופן, שלא עולות בקנה אחד עם ההבנה המדעית המקובלת. הוא חקר טלפתיה, הוא חקר פרקוגניציה, פסיכוקונזיס, ריפוי באמצעות הנפש, והוא בעצם מתגר את מה שאנחנו מכירים היום כאפשרי, ובעיקר עסק במחקר בתופעות השפעות פסיכוקינטיות על בעלי חיים ובני אדם. הוא חקר בשנות ה-70 בעיקר, והוא בזמן שהוא חקר את התקשורת הטלפתית, הוא ירד לעומק הפוטנציאל של התודעה האנושית לשדר מידע ללא שימוש בחמשת החושים הידועים, והוא סיפק בעצם ראיות משכנעות שהכוונה הממוקדת של אדם יכולה להשפיע על הבריאות או המצב הקיומי של בן אדם אחר גם ממרחק פיזי. ולממצאים האלה יש השלכות מאוד עמוקות על ההבנה שלנו של הקשר בין גוף ונפש, ועל התפקיד של התודעה שלנו בעצם בעולם הפיזי. חוקרים כמו ראסל טארג והרולד פוטוף הם היו דמויות מרכזיות בחקר הצפייה ברחוק, תרגול תודעתי שבו בעצם אנשים מתארים מיקומים או אירועים ברחקים באמצעות תפיסה על חושית. הם היו חלוצים במחקר הזה במכון של סטנפורד בשנות ה-70, והם טבעו בעצם את המונח של צפייה מרחוק, מה שנקרא באנגלית remote viewing, והשתתפו בפרויקט מחקר של ה-CIA שנקרא סטארגייט, על תופעות נפשיות דומות, בין השאר השתתף פה גם אורי גלר שאנחנו מכירים, והם ביקשו בעצם להבין ולרתום את היכולת של המוח האנושי, לקבל מידע ולקלוט אותו מעבר לחושים הפיזיים לצרכי מודיעין, והם תרמו לתחום הרחב יותר של פרפסיכולוגיה בהבנה שהתודעה בעצם היא לא לוקלית, היא לא קשורה דווקא למרחב ולזמן, וחלק גדול מיוצאי הפרויקט שהיו בפרויקט הזה בזמן שהוא היה מסווג, היום יש להם כל מיני חברות עסקיות, אזרחיות, שנותנות כל מיני שירותים בתחום החיזוי, מודיעין עסקי, איתור נעדרים וכדומה. והכל בעצם מבוסס על איזושהי תפיסה קוסמולוגית, שאחד ההוגים הראשונים שלה זה היה יצחק בן-טוב, ולפי המודל התיאורטי של בן-טוב, בעצם המוח הוא לא מייצר את התודעה, אלא הוא מקלט בתוך שדה תודעה אחוד. אנחנו בעצם סוג של מקלט רדיו או מקלט טלוויזיה, שקולט את התודעה שנמצאת בחלל סביבנו או ביקום כולו, והתודעה הזאת היא בעצם נמצאת בכל מקום. וכל אחד מאיתנו בעצם מקלט ייחודי שיש לו פרספקטיבה ייחודית של התודעה הזאת על היקום. והמודל הזה הוא מציע נקודת מבט מאוד מיוחדת על טבע המציאות.
לפי מה שבן טוב אומר, המחשבות שלנו, הכוונות שלנו, בעצם חלק מאיזושהי אינטראקציה קוסמית בינינו לבין היקום, שהיא באיזון חוזר, ואנחנו גם משפיעים וגם מושפעים על התודעה הזאת. בעצם הרעיונות שלו הם בעצם תורמים לאיזשהו דיון מתמשך על הקשר בין תודעה ועולם הפיזי, והם בעצם מציעים איזשהו סינתזה בין המחקר המדעי ותובנה רוחנית, מתוך הבנה שבאמת המדע החשוב ביותר של האלף הבא הוא מדע התודעה, ולישראל יש פוטנציאל מאוד גדול בתחום. מי שמכיר את סרט השדה האחד של ציפי רז, בשיתוף כל מיני מדענים מובילים בתחום, ומחקר פורץ דרך שמתקיים היום באוניברסיטת חיפה של לימור שמש, שחוקרת גלי מוח בזמן של תקשור, וזה מוביל אותנו למחקרים שנעשו ברחבי העולם. אחד המחקרים מיסודו של ארגון פרי, מיסודו של האסטרונאוט אדגר מיטשל, ערך מחקר באמת פורץ דרך ומרתק על הקשר בין תופעה של הבעמים לבין התודעה. בעצם עשו סקר בינלאומי של אלפי אנשים שבעצם דיווחו על מפגשים מודעים שהיו להם, זיכרונות מפגשים מודעים עם ישויות, חוצנים, ובעצם המסקנות של המחקר הזה הן מאוד מאוד משמעותיות, ואנחנו מבינים מהם שבין השאר טלפתיה היא כנראה שיטת התקשורת הנפוצה ביקום. אחד המעורבים במחקר הוא ג'ון קלימו, שהוא פסיכולוג בהשכלתו, הוא כתב גם ספר על נושא של תקשור, וחקר את הנושא הזה, ומהתובנה הזאת שבעצם טלפתיה היא שיטת התקשורת הנפוצה ביקום, ולאו דווקא שפה מדוברת, בעצם אנחנו מגיעים לנושא של מפגשים מהסוג החמישי. קשר יזום עם תרבויות חוצניות ועם ישויות. את המונח מפגשים מהסוג החמישי טבע סטיבן גריר. הוא בעצם בשנות ה-90 הקים מרכז מחקר שנקרא CSETI, המרכז לחקר תרבויות חוצניות, שבעצם מתבסס על פרוטוקולים של יצירת קשר יזומה עם תרבויות חוצניות באמצעות טלפתיה, הרחבת התודעה, ולא ניכנס יותר מדי לעומק איך הפרוטוקול הזה עובד, אבל בסופו של דבר התמונות האלה שאתם רואים כרגע זה תמונות של לכאורה חוצנים או ישויות שתועדו במהלך פעילויות של סטיבן גריר והאנשים שפעלו יחד איתו, של ישויות שבעצם הגיעו ונפגשו עם קבוצות של אנשים כתוצאה מהפרוטוקולים האלה שפותחו, שמבוססות על הטלפתיה הזאת. וכלשונו של סטיבן גריר הוא אומר שהוא מאמין שנגלה בקרוב שהמדע החשוב ביותר של 1000 השנים הבאות יהיה מדע התודעה. ודרך שילוב של מדע קפדני שחוקר ובודק בצורה יסודית, אבל מקבל גם תופעות בלתי מוסברות בתחום הפרפסיכולוגיה שהמדע המטריאליסטי לא מוכן לקבל אותם, אנחנו אולי נוכל לפנח את חידת התודעה ואת התפקיד שלה בעיצוב המציאות שלנו. ואנחנו יכולים גם את התודעה האישית שלנו לחקור בכל מיני דרכים, אם זה תרגול של מדיטציה, מסע חוץ גופי, ובין השאר גם תרגול של הפרוטוקולים של מפגשים מהסוג החמישי. אז אני מאוד מאוד מודה לכם על ההזדמנות, ואין לנו ארץ אחרת. תודה רבה שניר, באמת מרתק כל המחקרים האלה, מחקרים של תודעה וגם כל הנושא של חוצנים, כמובן נושא מדהים. אני גם שותף לדעתך שזה אחד הדברים העתידיים אפילו בתקופה הקרובה. אז אנחנו נחזור אליך בשלב השאלות. אנחנו עכשיו בשלב השאלות מתחילים מההרצאה הראשונה של רן הרהרד ונפנה אליו שאלות. אז רן, קודם כל דיברת על מקדם האגו, אז אני רוצה להבין, יש לך איזה משוואה שמתארת את זה? המשוואה הזאת היא מתארת משהו, מסבירה אותו, יש לה תחזיות כמו במדע? המודל הוא מודל מפורט לפרטי פרטים, אני כבר עובד עליו מעל עשור, יהיה לי קצת קשה להסביר אותו בקצרה, אבל באופן כללי יש את קוביה שהיא התודעה הגשמית, והיא מתווכת בין מי שאנחנו באמת, שזה החווה או הצופה, לבין העולם. זה כמו איזה ממיר. עכשיו, יש את השטח הנוכחי שדרכו רואים את העולם וחווים. אז השטח הנוכחי, השטח שלו ביחס לכלל הפוטנציאל, זה מקדם האגו.
זה מודל די מפורט, אבל אני אתן אנלוגיה שאולי קצת יותר ברורה. ככל שאנחנו צופים בעולם עם משקפיים יותר עבים, אז ככה אנחנו רואים את הדברים קצת יותר מעוותים, או קצת יותר בהתאם לתפיסת העולם האישית שלנו. ככל שאנחנו מורידים את מקדם האגו, אנחנו למעשה מורידים את המשקפיים. יפה. אז אתה בעצם מדבר על הצופה, הנושא של הצופה נכנס בתורת הקוונטים, וכמו שאתה יודע, אני גם מוסיף אותו בשביל להסביר את תורת הגרביטציה, ולפתח תורת גרביטציה קוונטית. אז אני גם מבין, כן, אם אני זוכר גם משיחות איתך, שאתה גם משתמש בתורת הקוונטים, כדי לפתח את הרעיונות שלך? בהחלט יש אנלוגיות, וגם באופן כללי אני רואה אנלוגיה בין תודעה לבין מכניקת הקוונטים, כי שניהם נמצאים על התפר בין מה שאנחנו יכולים להבין, לבין מה שלעולם לא נוכל להבין. אז לכן גם בתודעה וגם במכניקת קוונטים וגם בעוד כל מיני מושגים אחרים כמו החלמה ואהבה, תמיד יש פיצול כזה בין הדברים שאפשר להבין לבין הדברים שהם נשגבים מבינתנו. חוץ מזה, אני שואב אנלוגיות מעוד כל מיני מודלים ספציפיים במכניקת הקוונטים. לדוגמה, נושא של קבלת החלטות, אני שואב השראה ממודל מאוד מאוד מוכח ומצליח, שנקרא מודל אייזינג לפרומגנטיות, שפותח לפני כ100 שנה ויותר, כשהמדע למד מה זה ספין. בעיניי זה מודל חזק מאוד גם בתחום של קבלת החלטות. יפה, אז אני אחזור לשאלה ששאלתי קודם, אני לא בטוח שקיבלתי תשובה. המודל שלך יכול לתת תחזיות שאפשר לבחון אותן בצורה מדעית? המודל בהחלט יכול לתת תחזיות, ואני אוסיף בטרמינולוגיה שלי, ככל שאצל אדם מקדם האגו יותר גבוה, ככה הוא יותר צפוי. אז ככה יותר קל לנבא. ככל שאצל אדם מקדם האגו יותר גבוה, אז ככה הוא בכל היום או יום יום יחשוב את אותם מחשבות, ירגיש את אותם רגשות, ואם באיזה יום מסוים הוא לא ירגיש, נגיד אדם רגיל כל הזמן להיעלב, ובמשך איזה יום יומיים הוא לא נעלב בכלל, אז ביום השלישי זה יבוא ביג טיים כפיצוי על הימים הקודמים. אז להכל יש מודלים שמבוססים על נפחים של תת קוביות שרוצים לבוא לידי ביטוי ביחס של תת הקובייה, נפח ביחס לנפח הכולל, מודל טיפה מורכב. אז כן, בהחלט הכוונה לתת תחזיות, לפחות תשתית לתחזיות. כן, נשמע מקסים, מדהים, באמת מרתק, ממש יפה מאוד. אתה מדבר בעצם על הורדת מקדם האגו, אולי פה אני אעיר הערה, אתה יודע שכשפיתחתי את מודל האסטרוסוציולוגיה שמקשר בין אנשים וכוכבים, אז בעצם אחד הדברים שרלוונטיים שגם לכוכבים יש אגו, זה השדה המגנטי, כן? ויש כוכבים שמסתובבים מאוד מהר ויש להם הרבה מאוד אגו, ויש כאלה עם פחות אגו. אז בהרצאה שלך דיברת על להוריד את מקדם האגו, דיברת על נשימות כדרך לעשות את זה. איזה עוד שיטות אתה מציע לאנשים להוריד את האגו? טוב, זאת שאלה מאוד גדולה, זו שאלה שנשאלת כבר אלפי שנים, מה ניתן לעשות כדי לרדת בסולם הסבל? אז יש מלא אסכולות וזרמים, מיוגה ומדיטציה ותרפיית גוף נפש ואמבטיות קרות, אז זה מאוד מאוד אישי, ואם אדם יתפתח ויתקדם וירד בסולם הסבל סלש במקדם האגו, זה הרבה תלוי לאו דווקא בכלים, אלא יותר בתשוקה ובנחישות שלו לרדת בסולם הסבל ולהתעורר רוחנית. לפחות אצלי התשוקה בוערת לכך, אז בכל תקופה אני מוצא כלים אחרים. יפה, מדהים. מקדם האגו זה מספר בין 0 ל-1, אני מבין נכון? כן. 0 זה אין אגו ו1 זה מלא אגו? כן. איפה אתה שם את עצמך היום במקדם הזה, על הסקאלה הזאת? אני רק אגיד לך דבר אחד, זה לשמחתי במגמת ירידה. אני השתמשתי בהרבה מאוד כלים לאחרונה, בין היתר התגרשתי, זה כלי מדהים להורדת מקדם האגו וסולם הסבל. וחוץ מזה אני עושה כיום מלא טרקים בספרד, עוד כמה ימים אני טס לטרק השלישי השנה,
ובין לבין ויפאסנה, מקלחות קרות ועוד כמה כלים שלא על כולם אני אפרט עכשיו. כן, אוקיי, אני שומע פה קצת התחמקות, אבל בסדר, אתה יודע, אולי אם תגיד את המספר, אז זה באמת יעלה את מקדם האגו, אז לא כדאי להגיד. לא, באמת לא מדדתי, גם קצת קשה למדוד, גם אני לא תמיד נוח לי להעיד על עצמי, אבל אני יכול להגיד לך שיותר ויותר אני מוצא את עצמי צועק, אושר, אושר, אושר! התדירות של זה הולכת ועולה, אז אולי זה אומר משהו. הנה פה יש לנו עצה לצופים, איך להגביר את העושר ולהוריד את מקדם האגו, נפלא, באמת רעיון נהדר. להיות מאושר זה בהחלט דבר נפלא. דיברת קצת על זכות הבחירה, אז כמו שאתה יודע, יש מחקרים שבעצם מדברים על זה שמדענים יכולים לבדוק את המוח, ובעצם לנבאות את ההתנהגות של הבן אדם אפילו לפני שהוא בעצמו יודע מה הוא חושב. אז זו שאלה באמת מרתקת שיש עליה גם הרבה מחקרים, הרבה דיונים והרבה ויכוחים, האם יש לנו בחירה או לא. אז בעצם אתה אומר שהדבר הזה אפשרי. אז קודם כל, המחקרים האלה מאוד מאוד מבלבלים והם מציגים תוצאות מבלבלות, כי הם לא באמת בודקים בחירה חופשית. המחקרים האלה בודקים כל מיני תהליכים שכלתניים שהם לא בחירה חופשית. יש פה שאלה הרבה יותר עמוקה, אין לנו הרבה זמן לזה, יש פה שאלה עמוקה, מה זה בכלל בחירה חופשית? והאם זה שחור לבן? כי במדע יש כביכול שאלה, יש בחירה חופשית, אין בחירה חופשית, כאילו זה בינארי. ואני אומר קודם כל זה לא בינארי, אלא בכלל יש פה איזה פוטנציאל, מתי יש לנו פוטנציאל גבוה לבחירה חופשית, מתי נמוך, ומה זה בכלל בחירה חופשית. אז נגיד ממש בקצרה, שבחירה חופשית היא בחירה בין שתי אופציות עם דרגות שונות של מקדם אגו. נגיד אם לנקום או לסלוח, להילחם או להתרחק, להיות אגרסיבי וציני או פתוח. אז זאת הבחירה החופשית, וזה דבר שהוא לא מובן מאליו, וזה תמיד דורש מעורבות של הצד הרוחני שבנו, אם אנחנו באמת רוצים לקבל את הבחירה שמתאימה לצד היותר רוחני, לצד עם מקדם האגו הנמוך יותר. כן, יפה. יש גישה שאומרת שבעצם אנחנו הצופים, ואז הבחירה שלנו היא בעצם איך להתייחס למציאות, לקבל אותה בהבנה או לריב איתה. אבל זה באמת נושא, הרוח הוא באמת, אפשר להיכנס לזה הרבה זמן. היילי ושניר, יש לכם איזה שאלות לרן? קודם כל זה היה באמת מרתק, וההשקה לתחום שאני מביאה היא ממש מה שנקרא כפפה ליד. וזה מאוד מעניין כי זה נתפס שאגו, אז אוקיי, אני שם את עצמי בפרונט ואני ואפסי עוד. אבל אריק פרום כבר אמר לנו שאומנות האהבה מתחילה מזה שאני אוהב את עצמי ואני נותן לעצמי את המקום. אז השאלה היא איך אנחנו מתייחסים לנושא של אני עצמי או אגו, האם זה היה מאוד יפה, המספריות הזו שניסית למצוא, האם אני קיים ורואה גם את האחר, מה זה אגו, מה זה אני, מה זה עצמי, זה סוגיות מאוד מאוד משמעותיות, פילוסופיות, אבל מאוד מאוד פרקטיות. אז זה מאוד מאוד חשוב מה שהבאת, ובאמת, עוד פעם אמרתי, אריק פרום מבחינתי הוא הגיידליין בקטע הזה, שזה לא אגו, זה פשוט לאהוב את עצמי מהמקום של לראות שאני קיים, ולראות את הגבולות שלי, ואז אני יודעת את הגבולות של האחר. וזה בעצם אולי ההגדרה הבסיסית של המקום שאתה מביא את האגו, ומאוד אהבתי את המשקפיים האהבים האלה, כי זה היה דוגמה הכי קונקרטית והכי פשוטה, שעובר כל מסר של המסר שלך. אז תודה. תודה רבה. אני רק אומר שאני מאוד מתחבר לגישה הזאת של להיפטר מהאגו, כי אם אנחנו מקבלים את זה שהנשמה שלנו היא נצחית והאגו הוא זמני, אז הוא לא באמת נחוץ לנו בשביל להתחבר לנצחיות שלנו. אם אנחנו רוצים להתחבר
לתודעה קוסמית, לתודעה אחת, אנחנו לא צריכים את האגו שלנו, אנחנו צריכים לפשוט אותו, ולהיות יותר מחוברים לצד הנצחי שלנו, ולא לצד הזמני. אין ספק שככל שאנחנו מדללים את האגו, אנחנו זוכים ליותר ויותר מתנות והפתעות, כמו בחירה חופשית, כמו טלפתיה, כמו אינטואיציה, כמו יכולת לעשות דברים שנראים נשגבים מבינתנו, ולייצר מציאות, וכמובן להרגיש מדהים. היילי, אני מורה, אמרתי את זה בהתחלה, ואני בהחלט מביא הרבה אהבה לשיעורים, והמון צעקות אושר, ככה אצלי נפתח כל שיעור, מאמין שיום אחד זה כבר ינפוץ בכל רחבי הארץ. אז באמת כיף היה לפגוש גם את המרצים הנוספים, ולשמוע את ההרצאות שלכם. כן, אולי יתפתחו שיתופי פעולה פה. אין לדעת? כן, יש בהחלט. לדעת, יש לרצות. אוקיי, בואו אנחנו נמשיך בתוכנית. תודה רבה לרן, באמת הרצאה מרתקת ועל כל ההעברות. אנחנו חוזרים בעצם להיילי, דוקטור היילי רוזנבלום, ואנחנו רוצים לשאול אותך כמה שאלות, ואז גם יצטרפו אלינו שניר ורן. דיברת על רגשות בעצם, מה בכלל התפקיד של הרגשות? למה בכלל יש רגשות? שאלת השאלות. נהדר, תודה על השאלה. הרגשות הם בעצם, תראה, יש למעלה מ-90 הגדרות במילונים. אני אכנס על זה דרך המקום שאני מגיעה לשם, אוקיי? מבחינתי הרגשות הם אותו חלק בתוכנו שמגיב אל מפגש עם העולם החיצוני, שזה יכול להיות מפגש עם הטבע, עם הספרינג, עכשיו עם האביב שיש, זה פותח לי ונותן לי תחושות ורגשות, זה יכול להיות מפגש עם אדם שפותח לי את הלב או סוגר את הלב, איזושהי אינטראקציה שלי בתוך עצמי, כך שזה בעצם התגובה שמתעוררת בתוכי, בהקשר למפגש שלי עם עצמי, עם התוך עצמי ועם העולם החיצוני. מתוך 90 ההגדרות, זה הפורמולה שאני בוחרת להתייחס אליה. כן, בסדר, יפה. אז מה בעצם עושים בתוכנית הזאת שפיתח? איך מעבירים את השיטה הזאת של החיבור לרגשות, ללב? אוקיי. אז אנחנו יוצאים בתוכנית הזו, אני יוצאת מתוך נקודת הנחה, או יצאתי מתוך נקודת הנחה, שההוראה המסורתית, קרי אפילו בממד הרפואי, מתייחסת בעצם אל התלמיד כמישהו שצריך לשפוך אליו ידע דרך עם איזשהו משפך לתוך הראש. זאת אומרת שכשאנשים הגיעו, אני פיתחתי את התוכנית עבור אנשים שמגיעים מתוך תפיסה מסורתית שאוקיי, אני רכשתי ידע, יש לי תואר כזה או אחר, ואני הולך לתת לך את הידע שלי. כאשר העולם שלנו היום כל כך השתנה, וידע הוא כבר לא בידיים של המורה או של הכומר, ושהכיתה הייתה, אצלי אני למדתי בגימנסיה, המורה עמד על הקתדרה, ממש הייתה במה בגימנסיה, וכולם ישבו בשורה אחד אחרי שורה. אז מעבר לזה שאפשר למשוך בצמות אחד של השני, בעצם זה כמו לשבת בכנסייה, ששם ישב הכומר, והוא אמר, אתה לא יכול להתקשר לאלוהים, למודעות, ללמעלה, רק דרכי. ולדרך הזו כבר היו הרבה ביקורות והבנה שזה עולה כסף וכל מיני דברים כאלה, כך שבעצם כל מי שהגיע לתוכנית הגיע עם תפיסת עולם שככה מלמדים, שזו הגישה וככה בוחנים את התלמיד, ככה שופטים אותו וככה מודדים את הידע שלו. ולכן מה שאני עושה בתוך התוכנית הזו, אני בעצם מביאה את האנשים שמשתתפים
להיות קשובים לממד אחר, לממד הרגשי של עצמם, לפגוש את מה זה עשה לי כתלמידה למשל, כדוגמה. כשהמורה עשתה לי כך וכך, מה זה עשה לי כשאני למדתי רק בשיטה מסוימת, ואם לא פעלתי בצורה שהיא חד ערכית, שאולי התאימה לילדים מסוימים, ולא לי, מה זה עשה לי? איך אני הגדרתי את עצמי, איך הגדירו את עצמי? כאשר אני נותנת לאנשים לעבור תהליכים של להכיר איך הם הגיעו הלום, ומה פיתח אותם, מה פתח להם את הלב, ומה סגר להם את הלב. ולאט לאט אנחנו מזהים את אותם האירועים שסגרו או פתחו לנו את הלב, שפיתחו את תפיסת העולם שלנו, את האחר, על ידי זיהוי, היכרות, פיתוח מודעות של הנה ככה אני מתנהג, כי מדור לדור זה עובר, אם זה עם שוט ואם זה עם סרגל פעם שזה היה, אז אולי זה יצטמצם, כבר היום אין את הסרגל, אבל יש את הציונים, מיצב וכל מיני כאלו שוטים אחרים, אבל ממש שוטים שבכלל לא מזהים את התלמיד עצמו, ורק אז אחרי שהם עוברים את כל התהליך הזה, הם מפתחים מודעות וקורית טרנספורמציה, והם משנים את תפיסת העולם שלהם. זאת אומרת, אני לא אומרת להם עכשיו, בהשתלמות הזו, כן, עכשיו תעשו כך וכך, מה שעשיתם תעשו אחרת. זה לא קוגניטיבי, זה לא התנהגותי, אלא זה איזשהו תהליך של התפתחות שהם עוברים בתוך עצמם, וקורה להם משהו שוואו, פתאום הראייה נהיית אחרת, פתאום את אותו תלמיד, אני רואה לגמרי ממקום אחר, מה שלא ראיתי אותו קודם, ואנחנו יודעים שיש לנו הרבה תלמידים שנפלטו מבתי ספר, ואחר כך הם עוקפים את כולנו בסיבוב, כולל את המורים, אין מבחינת להגיע להישגים, אם זה כלכליים, ואם זה יוזמות ופרויקטים, דווקא בזכות זה, שהעיפו אותם מבית הספר, והם הצליחו לממש את עצמם בחוץ, בצורה לגמרי של חופש, ולא שתהיה מרוכז, כן? ואם הוא קצת קופצני כי הוא ספורטאי, אז צריך לתת לו מיד, סליחה, איזשהו רטלין או משהו כזה, ובמקום לתת לו להיות בטבע, כמו בתי ספר היום שיש כאלו של דמוקרטיה או אנתרופוסופי או כל מיני דברים כאלו. עכשיו, זה המהות של ההשתלמות. איך זה נעשה? באמצעות הקשבה לרגשות, אם זה דמיון מודרך ומדיטציה ולהקשיב לעצמנו, ולהשתמש הרבה בכל הסוגים של אומנויות, אם זה ליצור אומנות שמבטא את הרגשות שלנו, לדבר על מטאפורות, על דימויים, על סמלים. למשל, אם עכשיו הייתי אומרת לכם, תוציאו עכשיו מחזיק מפתחות, ותסתכלו על המפתחות, יש לכם מלא מפתחות, תבחרו 2 מפתחות. אחד, שמזכיר לכם אירוע שסגר לכם את הלב, שהתכווצתם, שננעלתם, תרתי משמע המנעול, ואחרי זה תחפשו בצרור עוד מפתח שפתח לכם את הלב, שנתן לכם איזשהו וואו, איפה האושר שלך, כן? כן, איזושהי חוויה של פתיחות, של זרימה. אז בצורה כזו של דימויים, מטאפורות, כל מיני כלים יצירתיים, משחקי תפקידים, יצירה של חומרים, יצירות דרך אומנות, תנועה, הרבה עבודה על הגוף, כי בגוף הכל נרשם, כל החוויות שפתחו או סגרו לנו את הלב, נעלו לנו את הרגשות או הפציצו לנו את הרגשות בלי שנוכל להכיל אותם, הכל נרשם בגוף, זה גוף נפש, הכל ביחד. אז בתוכנית אנחנו משתמשים בכל ההיבטים, אנחנו עובדים על מודעות לגוף, לתחושות, איך הם באים לידי ביטוי ברגשות, ואיך הם מתורגמים למחשבות. זאת אומרת, זו הגישה, גוף, רגש, מחשבה, ומשם כל החיבור הזה אינטגרטיבי, לא מפורק, אלא האינטגרציה ביניהם יוצר בעצם את הראייה ההוליסטית שלי, את עצמי, ואז אני יכולה גם לראות את האחר, לא רק על מה שהוא חושב או לא חושב, אלא מה קורה לו בגוף, איך הוא מדבר איתי, איך הגוף שלו מגיב, האם הוא מדבר, והגוף שלו לא זז, שיש שם איזשהו נתק, כמו בחוויה של סקיזופרנים, שאנחנו אומרים שזה פלט אפקט, אפקט שטוח, כאילו אתה שומע מילים, ואתה נעלם, אתה לא מבין מה הבן אדם דיבר, למה? כי החוויה הרגשית שלו מנותקת מהחוויה המילולית, ואנחנו בעצם בתוכנית
מביאים את החיבור בין כל הממדים, ויוצרים את היכולת שלנו להסתכל על עצמנו מבחוץ, לראות את עצמנו, את נרטיב החיים שלנו, ולראות, להסתכל גם על הנרטיב ממקום לגמרי אחר, וזה מה שמאפשר לנו לראות את האחר כשלם, כי האופן שבו התבוננו בי, משפיע על האופן שאני מתבוננת בעצמי. אם יסתכלו עליי כל הזמן, אם אני שמנה, אם אני רזה, אם אני חכמה, לא חכמה, ככה אני אתייחס לעצמי. וככה, חד משמעית, אני אתייחס לתלמידים שלי או למטופלים שלי. ולגמרי גישה אחרת, אני מביאה שם, אם זה מרטין בובר שמדבר על בסוד שיח, הוא אומר שאני מסתכל על האדם לא כלז, אלא כאדם, אני רואה אותו, אני רואה, הוא קיים פה עכשיו ממולי, אריק פרום כבר דיברתי, וקייסמית, פטריק קייסמית מדבר על זה שאני לומד מהמטופל, זאת אומרת, זה לא אני יודע ואני, יש לי ידע, יש לי דוקטורט או תואר שני או לא משנה מה, באיזשהו טיפול, אלא אני קשוב לו כדי ללמוד גם על עצמי איך אני מגיב, ודרך זה קורית אינטראקציה, זה אינטראקציה, זה גם בהוראה, הוראה אינטראקטיבית. לא, אני אומר לך ואתה תעשה את מה שאני אמרתי. כי אז מה שקורה היום, תלמידים ומצביעים ואומרים, המורה, אבל קראתי בגוגל שזה אחרת, אז המורה נהיית חיוורת, כי היא רואה שיש ידע אחר חדשני שנוצר. ומה שמלווה אותי בקורס, זה הספר שהתחלתי להראות אותו מקודם, זה נקרא רגשות בהכשרת מורים ומנהלי בתי ספר, וזה קריטי, מנהלי בתי ספר. את הספר הזה ערכנו יחד פרופסור איזרו פלטקה, מאוניברסיטת תל אביב, קולגה שלי בתחום של הרגשות, ובמשך 3 שנים אספנו מורים באקדמיה, שעשו מחקרים על הממד הרגשי אצל גננות, אצל מורות, אם זה באקדמיה, אם זה בתיכונים, במגזר היהודי, במגזר הערבי, בחרדי ובחילוני, וזה ספר שמאגד מחקרים מדהימים, והוא משמש כספר מלווה תיאורטי בקורסים רבים, וכמובן גם בקורס שלנו, כי הוא מאגד את כל הידע של תחום הרגשות. אני אגיד עוד משהו, שהתוכנית בנויה על שינוי שקרה בפילוסופיה של החינוך ושל ההכשרה המקצועית. בוא נאמר שעד שנות ה-70, כמו שאמרתי מקודם, הייתה גישה רפואית, שצריך לתקן, אם הילד לא בסדר, כמו רופא, כן, לתקן על רגל נשברה. משנות ה-70 ועד בערך שנות ה-80-90, הגישה הייתה יותר חברתית, שהעבירו את תשומת הלב לחברה, החברה שהבן אדם נמצא בו, שזה גם המשפחה כמובן, אבל משנות ה-90 חל שינוי של אני חלק מתוך השינוי הזה, בעיצוב התפיסה הזו של המודל החדש, שנקרא התקופה הרדיקלית. ולמה היא רדיקלית? כי זה לא התלמיד, זה לא המורה אשם, אלא זה אני, איש המקצוע, עובר תהליך של התפתחות של הנפש שלי, של המודעות שלי, של האישיות שלי, ואז אני אשפיע על הלמידה וההתפתחות הרגשית, חברתית, אישיותית של התלמיד. לכן, כל התפיסה של מעגלי הלב, המודל החדש של המורה, הוא בתפיסה של המורה, המודל החדש. תודה רבה, ממש רואים את ההתלהבות שלך, ובאמת אני בטוח שכולנו היינו רוצים ללמוד במערכות חינוך כאלה פתוחות ומחבקות ואוהבות ותומכות. אנחנו קצת קצרים בזמן. לפני שאתה עובר, אם אתה נותן לי את הסיפור קטן על ילד אני מציע פשוט... אם לא, אז לא, זה בסדר, סיפרתי מספיק. כן, טוב, תודה, וסליחה. אנחנו עוברים לסניר, לשלב השאלות. סניר, אז אתה דיברת בעצם על המילניום הבא, קודם כל שאלה טכנית, אתה מדבר על 1000 השנים מעכשיו, או המילניום של שנת 3000, או שנת 2000, על מה אתה מדבר בדיוק? על 1000 שנים הקרובות, מפה והלאה, כן? פחות או יותר. אוקיי. יכול להיות גם 2000, אל תתפוס אותי במילה. בסדר, עכשיו אתה הזכרת את כל הנושא של חוצנים, שכמובן זה נושא מרתק, הראת אפילו תמונות, אתה פגשת פעם בחיים חוצן? אני לא פגשתי באופן אישי חוצן, אבל כן ראיתי הרבה פעמים כל מיני תנועות של אורות בשמיים, שלא יכולתי להסביר אותם כאיזשהו כלי טייס אנושי מסוג כלשהו, וזה לא היה בתקופת המלחמה שרואים כל מיני רקטות עפות בשמיים.
פגשתי אנשים והכרתי אנשים שמדווחים על מפגשים עם חוצנים במהלך השנים האחרונות. אז לא יכול להגיד שממש פגשתי פיזית, אני באופן אישי, זה לא. עדיין לפחות, אולי בעתיד. אני רוצה רק לחדד את השאלה, כלומר, אתה בעצם לגבי אנשים שדיברת איתם, מדברים על אנשים שפוגשים חוצנים במסעות אסטרליים, כלומר בעצם בחלום, או לא בעירות, אלא באיזושהי מודעות בחלום. אתה מדבר על מפגשים גם פיזיים עם חוצנים? יש ויש. צריך להבין שזה מדובר פה בתופעה שהיא רב גוונית, יש פה תופעה רב ממדית, אז והיא גם קשורה לתחום של התודעה והמרחב האסטרלי. אז לפעמים מפגשים יכולים להיות בתחום האסטרלי, שהם לכאורה מפגשים שהם בתוך התודעה בלבד, אבל האמיתיות שלהם והמסרים שבהם שניתן אחרי זה לאמת אותם במציאות הפיזית שלנו, הם בעצם יוצרים איזושהי תחושה סובייקטיבית לפחות למי שנפגש, שבאמת המפגש הוא אותנטי, ויש גם אנשים שכן מדווחים על מפגשים פיזיים שהיה להם. אחד האנשים שאני מכיר ופגשתי זה יוסי רונן, שכתב לאחרונה ספר, יוציא לאחרונה ספר שנקרא אחד, ששם מתואר בין השאר המפגש שלו עם חוצנים בשנות ה-80, וכתוצאה מכך הוא עבר איזשהו תהליך מאוד מאוד מעמיק, שהגיע לשיאו בשנים האחרונות עם הספר הזה שהוא הוציא. מאוד מתחבר דרך אגב לתפיסה הקוסמולוגית של בנטוב, של אחדות התודעה, שגם שרודינגר מדבר עליה, על העניין שכולנו חלק מתודעה קוסמית אחת. אז זה דוגמה, כן. יצחק בנטוב מדבר גם בעצם על מסלול התפתחות של הנשמה, של גלגול נשמות. אתה מסכים עם התפיסה הזאת? אני מאוד מסכים, אני גם חושב שהוא לא היחיד, יש גם הרבה חוקרים שחקרו את זה ברעיונות, בהיפנותרפיה, כמו דולורס קנון, כמו מייקל ניוטון בספר שלו מסע הנשמות, ברברה למב, גם ברברה למב וגם בדולורס קנון, הרבה התעסקו גם בנושא החוצני, כי בעצם הם כחלק מהפסיכותרפיה שהם עשו, ובהיפנוזה של שחזור גלגולים, הם גם הגיעו לגלגולים חוצניים בעבר, לדוגמה, או בתקשורת עם ישויות, תוך כדי ההיפנוזה, בעצם מסרים שהתקבלו מישויות דרך המטופל, כל מיני דברים מהסוג הזה. מרתק. אתה יכול לספר לנו בקצרה על הקהילה שבנית, מה המטרה, מה אתם עושים? כן, אז הקהילה בעצם היא קיימת כבר כ5 שנים, היא התחילה כקבוצה קטנה שניסתה לעשות מפגשים בכל מיני מקומות ברחבי הארץ, תוך שימוש בפרוטוקולים שפיתח אותם סטיבן גריר, ולא רק הוא, בעצם הגישה הזאת של יצירת קשר עם תרבויות חוצניות היא קיימת כבר עשרות שנים, ובעצם העוגנים שלה הם בשנות ה-50, אבל ממש היא התחילה לקבל תאוצה בקבוצות רמה בפרו בשנות ה-70, ולאחר מכן, ובשנות ה-90 בעצם זו תנועה בעצם בינלאומית של אנשים, תנועה לא כל כך מאורגנת, אבל תנועה בינלאומית של אנשים שעוסקים בדברים בסגנון דומה, ומה שאנחנו עושים, אנחנו מדי פעם נפגשים, בדרך כלל אנחנו בוחרים איזשהו מקום בטבע, מנותק מהציביליזציה, תחת כיפת השמיים, מתרגלים מדיטציה ביחד, יש איזשהו פרוטוקול שבו אנחנו בעצם קוראים מתוך איזשהו רגש, אם דיברנו קודם על רגש, אנחנו רואים רגש בתור סוג של אנרגיה, שעוזרת לנו למקד את השדר התודעתי שלנו. כמו שאומרים באנגלית, emotion is energy in motion, והרגש הזה, אם אנחנו באים מתוך רגש של אהבה וחיבור לאחדות הקוסמית, אנחנו בעצם יכולים להתחבר לאותם חוצנים שמתקדמים רוחנית ותודעתית, שמשדרים על אותו תדר. ואנחנו מזמינים אותם להגיע אלינו. ובהרבה פעמים אנחנו רואים תנועות בשמיים של כל מיני דברים שהם לא לוויינים, שפתאום עוצרים להם בשמיים, או עושים תנועות משונות. יש הרבה תיעודים של הדברים האלה גם ברשתות החברתיות. אז עם הזמן בעצם אני קיבלתי את זה כמציאות. כשאני התחלתי לפני כמה שנים הייתי מאוד ספקן לגבי הדבר הזה, אבל החוויות האישיות שלי בעצם עשו אצלי איזשהו סוג של מהפך תודעתי, וגם אצל הרבה אנשים שהתנסו בזה. שאלה קצרה, מתי לדעתך יהיה המגע הראשון
שממש יהיה פומבי ויפורסם בכל העיתונים, ברשות טלוויזיה, מגע ראשון עם חוצנים. כבר היה. כבר היו הרבה מאוד מקרים שדיווחו בהרחבה בתקשורת, אבל למשל אורות פיניקס בשנות ה-70 בפיניקס, אבל אם אנחנו מדברים על תופעה כלל גלובלית, אני חושב שזה יקרה רק שהחברה שלנו כתרבות אנושית תהיה יותר קוהרנטית, פחות מלחמתית, פחות אלימה, יותר מכוונת לשמירה אחד על השני ושמירה על איכות הסביבה. אז אני חושב שתרבויות מתקדמות יהיו מוכנות לפתח איתנו קשרים הדדיים, כי כל עוד אנחנו מנסים להרוג אחד את השני ואת כדור הארץ, הסיכוי שזה יקרה לדעתי הוא לא גדול. רוב הסיכויים שאם תנחת חללית היום של חוצנים באיזשהו מקום ציבורי, בכיכר דיזנגוף נגיד, רוב הסיכויים שיראו בהם, אז לא רואה את זה קורה בשנים הקרובות, לפחות לא איך שכדור הארץ נראה כרגע. אולי תהיה איזה דרמה, מהפכה תודעתית, אבל אני חושב שמה שאנחנו עושים, המחקר התודעה, ומה שאנחנו עושים בשביל להביא את התובנות האלה, שכולנו עוסקים בגוונים שונים, יעשה איזושהי מהפכה תודעתית בסופו של דבר, ויעשה איזושהי טרנספורמציה, שאולי בתקווה בסופו של דבר תביא אותנו להיות ציוויליזציה ברמה אחת קצת יותר, שראויה להיות חברה באומות הכוכבים, ואחת משוות ערך לציוויליזציות אחרות שקיימות ביקום, בתקווה. יפה, אני רק רוצה להזכיר לקהל שמשהו כמו לפני 20-25 שנה נחתה בישראל חללית של חוצנים, יצא משם חוצן מאוד מיוחד, ואחר כך התברר שבפנים נמצאת שם ציפי שביט, מי שזוכר. אני חייב לציין שלפי מה שאני מכיר וזה, אני קצת יותר אופטימי ממך, ואני מאמין שנחיתה ופירסט קונטקט של חוצנים זה עניין של כמה שנים, לדעתי אפילו עד סוף העשור, אבל נחכה ונראה. אנחנו צריכים לסיים. רן והיילי, יש לכם אולי שאלה קצרה ואולי גם תשובה קצרה לסניר? אני יכולה להגיד שאתה מדבר על הפוטנציאל הזה של מפגש עם תקשורת ממד ה-50, מה שנקרא, מבחינה רגשית, אני מתרגשת ואני מחכה לזה. אז זה לא עניין של אמונה קונקרטית, אלא זה איזושהי חוויה פנימית של התרגשות שאני מקווה שזה מה שיקרה, ואני מקווה להיות שם. ממש. ואני חושבת שאם הרבה מאיתנו נקווה ונהיה שם במקום, אני מאוד אהבתי את הדבר הזה, שבעצם אנחנו צריכים לעבור איזושהי טרנספורמציה גלובלית, כן, איילין קדי גם דיברה על זה מאוד מפינהורן פונדיישן, כן, שאנחנו צריכים לעבור איזושהי תודעה, כולם ביחד, לעלות למעלה כדי שהם ירצו לבוא אלינו, וזה גם משהו של הנביאים, כאילו שאמרו לנו כל הזמן, כאילו תתנהגו כמו שכך וכך, אז יהיה כך וכך, אז אולי כולנו ביחד נעשה כל אחד צעד אחד קטן, כדי להגדיל את המעגל הזה, שיהיה מעגל שירצו לבוא אלינו חזרה, כי אריק פון דניקן אמר שהם היו כבר פה, אז באפריקה יושבים ומתופפים, ואומרים שהם מחכים להם, כי הם הבטיחו שהם יחזרו, אז אולי זה מה שהם אמרו, שהם יחזרו בתנאי ש... רן, יש לך איזה שאלה קצרה? לא, רק להגיד יישר כוח לכולכם. תודה רבה. תודה רבה לכולכם, תודה רבה גם לצוות, ליעל ולרחל, ונתראה בפאנל הבא. אני רוצה רק להגיד את התודה, אבל דיברנו מספיק, היילי. לרן, לאלון ולך יעל, תודה רבה, כי הייתם מאוד נעימים, החיוך שלכם, באופן שניהלתם את זה, לא מובן מאליו, אז תודה. תודה רבה לכולכם. תודה רבה. לילה טוב. ביי. רן, היה לך סבלנות.